הדבר הראשון שכתבתי שהרגשתי שהוא בעל ערך היה כשהייתי בכיתה ב', הייתי בת 5.5. הגננת החליטה שהילדה הזאת מכוננת, היא יכולה להיכנס לבית ספר בגיל 4.5, בבית ספר זה לא עבד על המורים בכלל, בכיתה ה' המורה אספה את ההורים שלי והודיעה להם שזה היה באנגליה, nothing will come out of this child. ובכיתה ב', נתבקשנו לכתוב חיבור ראשון. פעם ראשונה שהמורה כתבה 4 נושאים על הלוח, נושאים מאוד לא מעניינים, מה תעשי בחופש הגדול, למה חשוב להתפלל כל בוקר. ואני החלטתי לכתוב על נושא אחר, כי יום קודם ראינו קבצן, בידן, שככה איכשהו נחרד בליבי, בנפשי, ככה זה נורא הטריד אותי העניין הזה. ראיתי אותו מאות פעמים ואף פעם לא שמתי לב שאין לו רגל. ועל זה כתבתי והייתי מאוד גאה, הרגשתי שהצלחתי להכניס משהו בעל ערך לתוך הדף הזה, וחכיתי שהמורה תחזיר לנו את הניירות. אחרי כמה ימים אני רואה אותה נכנסת עם הרמה כזאת, מיד זיהיתי את הרמה ושלי למעלה. ואני יושבת ככה בחיקיון, בטוחה שאם זה למעלה, זה סימן שהיא בטח נורא אהבה את החיבור שלי. והמורה אומרת ככה לכיתה, And I wrote 4 subjects on the blackboard. There was one pupil who decided to write about a 5th subject that I did not write on the blackboard. עכשיו, לו אלוהים כבר אז חנן אותי בציניות שרכשתי עם השנים וכל כך עזר לי להתמודד עם החיים, הייתי אולי מבינה לאן זה הולך, אבל עדיין הייתי בטוחה שאני הולכת לכתוב פה מחמאות. ואז המורה הרימה את החיבור וקראה אותו לשניים, ושלחה אותי למנהל, ואני הלכתי למנהל, בוכה. והרבי כהן הזה, שהוא תמיד נראה לי מין דמות כמו שמציירים את אליהו הנביא כזה, הושיב אותי על הברכיים, נתן לי אורנג'אדה, מוביות פטיבר, משהו שמנהל היום לא היה מעיז לעשות, אני הרגיעה שאני דיברת אותו. והדביק לי חזרה את החיבור, אפילו קרא את החיבור, ואז ליטף לי את הראש, ולקח אותי יד ביד חזרה לכיתה, לא יודעת מה הוא אמר למורה, אבל אני יודעת שהוא הציל את קריירת הכתיבה שלי. עכשיו לכתוב תסריט בארבעה, זה סוג של סיוט בפני עצמו. לכתוב תסריט בארבעה, כשבמרכז אישה, ושלושה מהתסריטאים הם גברים, זה מזוכיזם. אין לי, זאת אומרת, דבר ראשון שאמרתי, הקטנה של ברוריה, על מה זה, על גבר ששולח מישהו לפתות את אשתו כדי להוכיח לה שנשים דעתם קלה, דבר ראשון ששאלתי כשישבנו סביב השולחן, אמרתי, מה מערכת היחסים האינטימית בעצם בין רבי מאיר אז לברוריה? אז אמרו לי שניים מהיושבים שם, מה, לא, המערכת היחסים בסדר גמור, הוא רק רצה להוכיח לה שדעתם קלה, הכל והכל היה, וסתם אמרתי, באמת, כאילו הכל, איך יכול להיות דבר, מה זאת אומרת? הכל היה, איך הוא ישלח גבר לפתות את אשתו אם יש לו חיבור נכון אינטימית? היא מתחילה לאיים עליו, הרי היא התחילה ללמד שם בבית המדרש, ואז ברוך ברנר שהוא גם שחקן וגם רב, לא, היא לא לימדה שם, אבל אני מצאתי את עצמי באיזה מצב כזה של, אמרתי, אדר, משהו את צריכה להבין פה, היה איזה, גם אני זוכרת פעם אחת שישבנו סביב השולחן הזה, וכל כך ניסיתי להעביר איזה משהו מהחוויה הנשית הזאת של ברוריה, והרגשתי שאני נעתמת מכל הכיוונים של כאילו מין, אמרתי, אוקיי, אנחנו כותבים אישה, אחד פה רוצה אותי יפה, שני רוצה אותי שותקת, ושלישי לא מבין מה אני רוצה בכלל, אז תכתבו לבד, ויצאתי ככה בטריקת דלת, והתהלכתי ברחובות ואמרתי, אוקיי, יש משהו פה שאת לא מבינה. וזה היה מין כזה, אמרתי, אוקיי, כל מה שאת רוצה להגיד בסצנה, את צריכה להגיד בלי מילים. אף אחד לא הצליח להסכים עם אחד מהאחרים, עם אחד מהם רק, על מה צריך להיות הסוף של הסיפור הזה. ככה כל התסריט היה גמור, גם רוב הצילומים, זה נמרח ונמרח. ושלושה חודשים לא התראינו, כל אחד חי את חייו. ואז צלצלתי לקושניר, אמרתי לו, תקשיב, אתה המפיק והבמאי, זה נורא נחמד שאתה נותן לכולם, אתה רוצה סרט? תגיד לנו מה אתה רוצה שיהיה שם בסצנה האחרונה, וזה מה שנעשה, אוקיי? זה מה שיהיה. אני אדבר עם ברוך וזה, ופשוט נצלם את זה. יהיה זוועה, אחר כך יהיה מקסימום יהיה רעיון אחר. אז הוא אמר בסדר, ולקח אותנו לאיזה מעיין קסום ליד ירושלים, והוא לקח אותי הצידה. אמרתי לו, מה בדיוק התסריט פה של הזה? אמר לי, טוב, ידעתי שאני מחופשת ככה שהוא שלף מישהו לפתות אותי, אני עכשיו מחופשת לזונה וצריכה לפתות אותו. אומר לי, אין טקסט, אבל אני חייב פה נשיקה.
אמרתי לו, בבקשה, דבר עם כבוד הרב. כן, רב. אז הוא אומר, אני לא, זה בסדר, אני דיברתי איתו, הוא יזרום איתך, אבל זה ברור שאת צריכה, את צריכה להתחיל, יזרום, להביא את זה. אני לא ידעתי מה הולך להיות על המסך בסוף, אני רק יודעת שנכנסתי למים הקפואים האלה, וכל פעם שהתקרבתי, ממש התקרבתי לברוך, הוא באיזה אקט אומנותי, הוא גם תסריטה איפה, כן? הוריד את שנינו מתחת למים. אז הייתה פה, בתוך ברורי הזה, משהו עם, עם המשחק והתסריט כזה ביחד, שהרבה פעמים אני אומרת, אולי דווקא בגלל שהיו הרבה דברים שלא הסכמנו עליהם, יצא איזה משהו טיפה אניגמטי שמשאיר בהרבה מהמקרים רב הנסתר על הגלוי, והרבה פעמים אמרתי לקושנר שבגלל האופי המקסים שלו, הוא ככה מקבל את הטוב חזרה, שאיכשהו המקומות שהוא השאיר פתוח, אנשים אוהבים את מרחב, את המרחב של, של הדמיון, גם דברים שכן היו, שכן היו כתובים קודם. אבל המקום של היצירה שאני הכי הכי אוהבת, זה המקום שלא אני מכתיבה את היצירה, אלא היצירה מכתיבה את עצמה. כתבתי מתוך המקום הזה ועל המקום הזה איזשהו שיר, זה שיר ש... יותר מה שבא ממני, בא אליי. אני ככה אסיים בזה. ברגע אחד, בלי גבולות ובלי גוף, כשהעולם גם מלא גם תהום. החיות לא יודעות אם נבראו כבר או לא, והלילה נגלה באור יום. ברגע אחד, שהכל בו אחד, אתמול ומחר הם ביחד לעד, והפרח נפתח ונסגר ונובל ונושם, בתינוק היונק הוא גם השד גם האם. רק ברגע הזה ניצבת אני, אולי אני אור, אולי החקלי, נרגשת, נפחדת, נבחרת, ניצבת עירומה מול האמת האחרת. ואלוהים בתוכי ואורו בי נזרע, וזכיתי לרגע לחוות בשכינה. והנה הוא בא, השקט.